ביי. וכללה, רק ביי, תתן לי רק ביי. זה נורא פשוט באיזשהו אופן. אז איך הוא מצליח לשכנע אותם? לא צריך לשכנע אותם. ביבי? המשוכנעים? כן. את המשוכנעים לשכנע? הוא אומר להם ערבים, והם יוצאים מאחורים. אני רוצה לשאול אותך, אלדד יניב, האם כשמישהו אומר, ולא משנה מי זה, אומר איזשהו משהו, צריך לראות את זה כמחנה שלם שעומד מאחוריו, ולהתייחס לזה בכזאת צערה, ושזה ימשיך לעשות כותרות? קודם כל צריך לגנות אותו בכל תוקף, צריך להקיא אותו מחוץ למחנה, צריך להקיא אותו מחוץ לפרסיה, אלה דברים מגילים, ולא צריך להניח להם, היא אומרת את זה כדמות ציבורית, אף אחד לא היה מראיין אותה כענת וקסמן, היא מתראיינת כדמות ציבורית, היא רוצה להשפיע, היא מתראיינת לסרט של ערוץ 2, היא רוצה להשפיע, היא רוצה שהדברים שלה יעדדו, כשהדברים מגילים, אסור לעמוד בכיכר, כמו שגרבוז אמר את הדברים המגילים שלו, וחצי כיכר מחאה כף, צריך להפנים את תוצאות הבחירות, וצריך להקיא אותה מחוצה, הם לא חלק מהמחנה הזה שהוא אוהב אדם, שהוא מכיר בישראל שהיא חברה רב תרבותית. אי אפשר לגלות מצד אחד את הדברים של ביבי שהם מגילים בזכות עצמם נגד המצביעים הערבים שבאים בכמויות לקלפיות ולהגיד אותם דברים על המצביעים מהצד השני, הם יוצאים מאחורים, לא מדברים ככה. כן, אבל לדעת אתה יודע, זה עוד אחד ועוד אחת